לא צועקים את הכנסת. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. דרשו רבותינו לפניהם ולא לפני אומות העולם. אומות העולם דנים בדינים של גויים, דינים של עבודה זרה. ישראל דנים תורה. ולכן אסור לו לאדם עוד אלא מצהירים אמונים לא לקדוש ברוך הוא אלא למדינה ולחוקיה. לא נשמע עוד אבסורד כזה. והרמב״ם עליו השלום כותב בהלכות שופטים, כתב הרמב״ם שכל מי שפונה לערכאות של גויים הרי זה רשע, כך קורא לו הרמב״ם, רשע מחרף ומגדף ומרים ידו בתורת משה. לא מצאנו בכל דברי הרמב״ם מילים כל כך חריפות כמו במקום הזה, והוא פלא. וכתב עוד, כיוון שהם דנים יחידים, וקיים עלן במשנה באבות, אין דן יחידי אלא אחד, ומוציאים ממון על פי יחיד. ולא רק זה, אלא שממנים נשים שופטות, ואישה אסור לה לשבת במשפט. ולא עוד אלא שכופרים בתורה ומכריזים שהם הולכים אחרי חוקות הגויים. אני אספר לכם מעשה שהיה בישיבת פורת יוסף. לפני ישיבת פורת יוסף ידוע, הקים אותה רבי יוסף אברהם שלום, יהודי בבלי, מהעיר קלקוטה בהודו. והמסכן הזה יהודי, בנים לא היו לו, ורצה להנציח את שמו. והיה תורם מדי פעם לרבנו יוסף חיים, בעל הבן איש חי, ספרים שיוציא לאור, והיה מחלק אותם חינם לתלמידי חכמים בכל מיני מקומות בעולם. פעם אחת נכנס רבי יוסף אברהם שלום אצל הגאון רבי יוסף חיים, ושאל אותו מה יעשה כדי ששמו ייזכר לעד ויהיה לו נחתוח וישב בגן עדן. אמר לו רבי יוסף חיים, לך תקנה מגרש אדמה מול הכותל המערבי, תקים שם ישיבה ותתנה עמהם שיהיו 10 תלמידי חכמים לומדים תורת הקבלה מול הכותל המערבי, ובזה יזרזו את הגאולה, זה יקרא על שמך. וכך עשה, הגיע עד ירושלים, מסר בידי שליחו הנאמן של רבי יוסף חיים, היה הגאון רבי בן ציון חזן, זכותו תגן עלינו. והוא היה מדפיס של כל ספרי הבן איש חי פה בירושלים. כי הבן איש חי לא רצה להדפיס בבגדד, אפילו שהיה שם בדפוס גדול, יפה, מפואר, אבל רצה שיהיה קדושה בספרים שיודפסו בירושלים, וגם לפרנס את הפועלים של ירושלים. תראה איזה מחשבה טהורה הייתה לו. וכך היה, רבי בן ציון חזן הלך שילם כסף לווקף של המוסלמים, כי הכל הולך, אתם יודעים, בלי לשמן את הגלגלים, לא הולך מאומה. בינתיים נפטר רבי יוסף חיים, פרצה מלחמת העולם הראשונה, והכל נעצר. אחר כך בתרפד חזר רבי בן ציון חזן, לא התייאש, והחזיק. והוא מה עשה רבי יוסף אברהם שלום, היה כבר זקן וצבע הימים, מינה 3 יהודים מקלקוטה, מהקהילה, אפוטרופסים. 2 מהם מתו ונעלמו, לא נודע זכרם ולא צאצאיהם. 1 מהם, השם ישמור ויציל, נשאר בחיים ומת, נולד לו בן, והבן הזה הלך לתרבות רעה, הכרנו אותו, ונעשה גויה. והוא נעשה אפוטרופוס של ישיבת פורת יוסף. לימים, זה היה בשנת תשכ"ז בפורים,
קמו החכמים של ישיבת פורת יוסף, רבי עזרא עתיה היה שוכב על ערש דווי, קמו הגאון רבי יהודה צדקה, הרב בן ציון אבא שאול והרב יוסף עדס. ואני בדל החיים קראו אותי אליהם, ביקשו שאני אעזור על ידם בעניינים הללו, והגישו בקשה לבית הדין בירושלים שהאפוטרופוס הזה הוא פסול, כיוון שהוא נשוי גויה, ולא ראוי שהאפוטרופוס ינהל ישיבה כזו קדושה. גם ישיבת מקובלים, היו שם 30 מקובלים, הרב אפרים כהן, חכם יצחק כדורי, חכם ששון לוי, רבי יוסף שעיו, ועוד גדולים ומפורסמים וחלק לא מפורסמים, וגם חכמים גדולים וצעירים ורבנים גדולים מלמדים שם תורה. אז לא ייתכן. קיצור הדברים, מה עשה זה הרשע הנשוי לגויה? פנה לבית המשפט, כמובן באמצעות אנשים שלא פה, שנמצאים פה, הלכו כולם לעולמם, השם ירחם על נשמותיהם, והגישו בג"ץ נגד בית הדין ונגד הרבנים. אז באותה תקופה נשיא הישיבה היה צריך להיות הרב יצחק ניסים הראשון לציון, אבל הוא לא הסתדר איתם ולא הסכים עמהם, אז התפטר, עזב את ה... במקומו שמו את הרב סלמן ששון מלית שפור שבאנגליה, משפחה ידועה. קיצור הדברים, והם הגישו בגץ, כל הוועד היה שם. בא רבי בן ציון אבא שאול באותה תקופה, קיבל התקף לב הראשון. זה היה בשנת תשכח. מצבו היה קשה מאוד, לילה אחת הוא קיבל אפילו אירוע מוחי, והיה בסכנה עצומה. ישבנו ללמוד לילה ויום לרפואתו, חזר לאט לאט לאיתנו. הגיע ערב ראש השנה תפשין כ"ח, הרב בן ציון אבא שאול ביקש, תנו לי את מספר הטלפון של האיש הזה שהזכרתי את שמו. אמרו לו הרב, אבל הוא חולה, מה אתה נכנס לזה? אמר לו, אני רוצה להוכיח אותו, הוא כעת יעמוד לדין ביום ראש השנה וחייו יהיו בסכנה, כי הרמב״ם כתב מרים יד בתורת משה. הרי זה קרה לו, אני אקרא לכם את המילים בדיוק שהרמב״ם כותב, הרי זה כופר, והוא מי שהולך לרשע מחרף ומגדף. אלה דברי הרמב״ם, רשע מחרף ומגדף. ואני רוצה רק לקרוא לו את הרמב״ם הזה. וכל ההפצרות לא הועילו, כי פחדו עליו, יכול לקבל התקף לב, עושה שלום, סכנה. אבל הרב בן ציון ישב, לא נח ולא שקט, והמשיכו ברוך השם, ואחר כך הצליחו. אמנם ההוא נשאר בובה, השאירו אותו, אבל תראו כמה חמור מי שהולך לבתי משפט, כי בסוף לא מצליח, ובסוף נאבד גם הממון וגם החיים שלו הולכים לאבדון, בעולם הזה ובעולם הבא. לכן נדע אדם שלא פשוט ללכת, ואפילו כתב הרשב"ם, ואפילו שהם דנים, הרשב"ם, סליחה, אפילו שהם דנים בדיני ישראל, אבל זה משפטי הגויים, אסור ללכת לשם. לכן כדאי לאדם לאבד את כל כספו וממונו ולא ללכת. ושמע רם אלשיך עליו השלום, היה גאון גדול בדורו. רם אלשיך מפורסם אצל כולם בטור דרשן, אבל תדעו שלא כן הדבר, היה מגדולי הדור בפסיקה. יש לו כמה וכמה ויכוחים בנושאים רבים שחצו ארצות ויבשות. הוא בא ארצות טורקיה, הוא היה בספרד, והגיע משם, הגיע לצפת, וישב שם ללמוד, וקיבל הסמכה, הוא בין ארבעה שהוסמכו אחרי מרן רבי יוסף קארו. גם הוא הוסמך לרב מוסמך. אז מרן אלשיך
כותב על הפסוק בתהילים, פיקודי אדוני ישרים משמחי לב, מצוות אדוני ברא מאירת עיניים, משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו. שואל מה זה צדקו יחדיו? משפטי השם אמת צדקו יחדיו, בסדר, אבל מה העניין? הוא מפרש, וידוע שהפירוש שלו כך יעיד עליו רבנו ארי, הוא אחד מ-70 פנים לתורה שניתנו למשה רבנו עליו השלום בהר סיני. אז זה תורת אמת, לכן הוא קרא גם לפירוש שלו תורת משה. אבל משום מה לא נתפס השם הזה. הוא, יש שלושה שהשמות לא נתפסו. הרמב״ם קרא את ספרו משנה תורה. משנה תורה פשט זה חומש דברים, אבל הוא התכוון שזה משנה תורה שבעל פה. אז לא קוראים לזה, קוראים לזה כולם היד החזקה. אותו הדבר רבי משה אלשיך קרא לספרו על חמישה ומשה תורה, תורת משה. תורת משה זה התורה הקדושה שבאה לנו מהר סיני. לא נתפס, קוראים לו אלשיך על התורה. יש לו גם על כל התנך. אחרי זה קרא השלה, קרא לספרו שני דוחות הברית. חלק התורה שבכתב על הפרשיות של התורה, יותר הלכות ומנהגים. חלק שני, תורה שמעפה על המסכתות. ואף אחד לא יודע, לא קוראים לזה שני לוחות הברית. תשאל מישהו שני לוחות הברית, לא יודע מה זה. שלה. אז לכן אלה שלושה קדושי העליון, שמם נזכר רק ברמז. אז המהר"ם אלשיך כותב בתשובה, יש לו שו"ת, מהר"ם אלשיך. אומר, מה זה משפטי השם אמת צדיקו יחדיו? אומר, פשוט. הוא היה אז חי לפני 500 שנה, איפה? בטורקיה. לפני כן היה בספרד, אחר כך בטורקיה, אחר בא לפה. מה היה המשפטים? תופסים גנב, תולים אותו. סוף גנב לתליה. אז הוא אמר, תראה שזה לא אמת, למה? אם הוא רוצח, תולים. אם הוא גונב, תולים. אז איפה המשפט אמת? אין הבדל בין רוצח לבין גנב. זה לא כך. התורה שלנו מבדילה. רוצח, אם יש עדים והתראה, הורגים אותו. אבל גנב, תלוי איזה גנב. יש פסוק, לא יבוזו לגנב כי יגנוב, למלות נפשו כי ירעב. אם יש לו לשלם, ישלם. אין לו לשלם, מביאים אותו לבית דין. אם הוא מכחיש ונשמע שלו ונמצא בידו, שלם כפל. ואם גנב, כמו שנקרא בפרשה, שור עושה טבחו או מחרו, משלם 4 תחת עשה ו5 תחת השור. אז אתה רואה שיש בתורה, יש הבדלים. רוצח, בעדים והתראה הורגים, אבל שאר האנשים, שאר גנבים, לא הורגים, לא מצאנו שהורגים גנב. אז הוא אומר, זהו, משפטי השם אמת, מתי תדע שהם אמת? צדיקו יחדם, שתביא שני תביעות, שני משפטים, ותראה שיש הבדל בין משפט חמור למשפט קל. התורה שלנו, תורת אמת, אומר, לכן אמר צדיקו יחדם, שיש הבדל בין רוצח לבין גנב וכן הלאה. ועוד אמר, הם ממציאים חוקים. הרי כל יום לא מוצאים בעיניהם איזה חוק, משנים אותו. היה פה חוק כל הזמן שאסור, הרבה חוקים של התורה, כמו של התורה, להבדיל, לא שהם אנחנו צריכים אותם ולא את שכמותם. שאסור לחיות עם בהמה, אסור לחיות גבר עם גבר, אסור אישה עם אישה. היום הכל נהיה אדרבה, כולם לוחמים, התהפכו ברגע. וכך ימשיכו להתהפך עד שיפלו לגמרי. אז כל הזמן הם ממציאים להם חוקים, ויש שם אנשים עם כיפות, ואנשים עם מתפללים, וקובע עיתים לתורה, איזה תורה? תורה באלף, ואתה תורה ושאתה למאיה. אז זה אומר, לכן זה משפטי אמת. ממשיך להסביר. מה זה, איך זה יוצא אמת? אומר, גם בעולם הבא זה כך. אומר, תאר לך בעולם הזה, מי שרצח איש אחד,
בעדים והתראה הורגים אותו. ואם הוא הרג 100 אנשים, הורגים אותו. הרג 1,000, הורגים אותו. הרג מיליון, הורגים אותו. הנה עכשיו אלה, יימח שמם וזכרם, הנאצים, מה שעשו לנו, הרגו 6 מיליון יהודים, מתברר אפילו יותר משישה מיליון. מה עשו להם? תלו אותם, זהו. אז מה, זה משפט? אחד מול 6 מיליון, כמו שפה מחזירים חופשי חופשי, מחזירים מחבלים, ואחר כך הם הורגים עוד פעם, תמורה לאיזה גופה, תמורה ל... זה לא משפט אמת. איפה המשפט? המשפט שם. יש גמרא במסכת ראש השנה, דף י"ז. מי שקורא זה מזדעזע. גמרא אומרת שם, על הפסוק, יש שם פסוק שהגמרא הביאה אותו, יצאו וראו, זה נקרא את זה בשבת, זה, לא, השבת אנחנו נקרא הפטרת שקלים, אבל אם לא היה שקלים, היינו מפטירים ראש חודש. ויצאו וראו בפגעי האנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות, ואישם לא תכבה, והיו דיראון לכל בשר. שאלת הגמרא, מה פירוש הפסוק? ושיבה הגמרא כך, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אומרת הגמרא, עכשיו אנחנו רוצים, הגמרא עצמה שואלת, והמפרשים הרחיבו את השאלה. עכשיו אדם קיים מצוות 40 שנה, שמר שבת, אכל כשר, הניח תפילין, למד תורה, עסק בתורה, הרביץ תורה, מקבל שכר בגן עדן, מכניסים אותו לגן עדן ויש לו שם כל טוב. ואם אחד למד לא 40, אחד למד 60, 70, האם יש הבדל? ואם למד רק 10 שנים, או למד יום אחד, חזר בתשובה, מסכן, יום אחד, ומיד אחרי זה הלך לעולמו. והוא הדין להפך. מה הדין במי שפשע? אחד חילל שבתות הרבה, עבר על חילול שבת במשך שנה. השני עבר על חילול שבת 40 שנה, 60 שנה, 80 שנה, ואכל כל מיני מאכלות אסורות. האם אותו משפט? שיבה הגמרא, לא. הגמרא בעצמה שואלת, הוא לא שתק לו השואל. אמר לו, רגע, הרי יש שם גיהנם, מכניסים אותו לגיהנם, נכון? ואתה אומר לי שגיהנם, אש של גיהנם זה פי 60 מאש שלנו. אש שלנו, אם אדם מושיט אצבעו באש, מיד נשרף את האצבע, נכווה. הכניס אותו לתנור, בר מינן מה שיהיה לו. אז מה? עכשיו לקחנו את האיש הזה, הכנסנו אותו לתנור שם למעלה, נשרף. מה העניין? אז איפה ההבדל בין מי שחילל שבת אחת למי שחילל מיליוני שבתות? ואיפה ההבדל בין מי שגנב כך למי שגנב כך? ואיפה השכר? גם כן. תשמע מה הגמרא משיבה, איזה תשובה. חצי עמוד שם יש. וגם בסנהדרין אותה סוגיה. הגמרא שם אומרת כך. ויצאו וראו בפגעי האנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות. הרי מי שעושה עבירות, שולחים לו תולעים שאוכלו אותו. אז תולעתם לא תמות. ויש תולעים, זה לא תולעת של תאנים או של רימונים. לא, זה כל תולעת כמו נחש, כקורת בית הבד. תנין. איך קוראים לזה? גלטור? לא יודע איזה שם יש לו, שמות של שדים. איך? אני לא, אני כבר זקן כדי לקלוט את השם הזה. כן, אז זה בולע, יכול לבלוע ספינה. אז מה עשינו? אז הוא אומרת הגמרא, שמה עושה הקדוש ברוך הוא? משאיר את הנשמה שמה לסבול בגיהנם, לפי מספר השנים, לפי מספר הימים שהוא עשה עבירה. אחד עשה עבירה קשה. וחזר ושנה בא עשרות, מאות ואלפי פעמים. והשני עשה את זה רק פעם או פעמיים או 10, לא כמוהו. זה יסבול סבל של 10. לכל אחד יש שם מדד. כמה מדד שלו לפי זה יקבל. לכן אמר, ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, כי תורתם לא תמות.
יש תונת, היא אוכלת, אחר די, נגמר, אכלת הבשר והלכה. אבל זה הבשר שלו לא נגמר, צומח מחדש בבוקר ועוד פעם סובד, ועוד פעם צומח ועוד פעם סובד. כמו שמובא באזור חדש רות, שם לא מובא על רבי עקיבא שראה פעם אחד מת, שהיו הורגים אותו ושורפים אותו באש, ואוספים את האפר ועוד פעם עושים אותו בן אדם, ועוד פעם שורפים אותו, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. עד שהלך לשאול אותו מה זה? אז אמר לו שהוא מת ודנים אותו שם בשמיים לפי מספר הפעמים. שם יש תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה, משאירים אותו עם בשר, עם יכולת סבל איום ונורא לפי מספר המעשים שהוא עשה. אבל הכל תלוי בתשובה. פה אם עושה תשובה פה בעולם הזה הולך לשמה נקי וטהור, זך ונקי. וכנגד זה אותו הדבר בתענוגים. עכשיו אומרת הגמרא, בנוהג שבעולם יזמין אותך איזה נאמר כעת ביידן מחשמו, או יזמין אותך נאמר איזה מישהו אחר נוטרלי, קרא אותך לאיזה מסעדה כשרה והגונה, ויביאו לפניך ארוחה ששווה 2,000 שקל, יש שם הכל טוב, כמה אתה יכול לאכול? אתה תאכל 10 דקות, 15 דקות, חצי שעה, זהו. מה שיביאו לך תגיד לא יכול יותר, די, רוצה להקיע. מלא עד למעלה. אז מה עם גן עדן של צדיקים? צדיקים נהנים שם, וגם בשאר הנאות שבעולם. לוקחים בן אדם, נגיד, לטיול סביב העולם, רואה איזה דברים יפים, איזה מפלים, איזה שדות, איזה כל מיני שמחות, ואיך הגמרא אומרת, כניגין בכל מיני תיאטראות, מראים לו דברים מותרים, יפים, ונהנה. כמה יכול ליהנות? 10 שעות, 24 שעות, 36 שעות, עד שאומר די, מתעייף, רוצה לישון, עזוב אותי, לא מעניין אותי, רוצה לישון, רוצה לנוח. שמה, למה? כי הכוחות שלנו פה הם מוגבלים, אבל הכוח שנותן הקדוש ברוך הוא בנשמה, כוח אין סוף. מה הוא אין סוף? השם יתברך, גם הנשמה כך נותן לכוח לנשמה לסבול תענוג ועוד תענוג ועוד תענוג ועוד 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 ועוד, ככל שהוא טרח פה בעולם הזה בעבודת השם יתברך, כך נותן לו הקדוש ברוך הוא לצדיק כוח לסבול את העונג העצום שיש שם למעלה. כנגד זה לרשע, תן לרשע רק רשעתו, כך אמר הפייטן, כך כתב. זאת אומרת, לפי מספר התענוגים שהוא התענג בעוונות, כך מספר הסבל שהוא סובל ומשלם עבור זה, ואז בזה משפטי השם אמת, צדקו יחדם. מה צדקו יחדם? אומר מרם אלשך, תביא שני צדיקים, אחד עבד את השם, חזר בתשובה בסוף ימיו. אז אם מתוך תשובה עבד את השם 10 שנים, 15 שנה, חברו כבר הקדים לפניו 50 שנה הוא בעל תשובה. אז 50 שנה כל פעם בא יצרה, אומר לו איך היית מחלל שבת? היית נוסע, היית מטייל סביב העולם, אוכל במסעדות גורמה, אוכל כל מיני סושי ופושי וטישי וכל מיני קשקושים, מראה לו. והוא סובל ומתגבר על יצרו, והוא מגרה אותו. אומר, אז מקבל שכר, הכל לפי היכולת, לפי לא היכולת, אלא לפי מספר הפעמים שהוא עבד את השם. מכאן תראה שהשכר והעונש הם לפי מידה בדיוק כפי מה שאדם מגיע לו, כפועל אדם ישלם לו. אלה הם דברי מהר"ם אלשיך, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, זכותו יסלק את המגפה מעל עמו ישראל. עוד אמר לפניהם, מה זה לפניהם? אלא
יש בשער הגלגולים לרבנו הארי כותב לפניהם ממש אותו האדם עצמו שחטא, מביא אותו הקדוש ברוך הוא בגלגול, והוא לפניהם אומר לו כך עשה בגלגול הקודם, והנשמה יודעת, אפילו שהאדם לא יודע, והיא סובלת לפי הגלגול. או שכר, אותו דבר, לפעמים נותן לו שכר בעולם הזה גם כן, ואז מביא אותו חזרה. כך כותב הגאון החידה, אומר אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, יבואר לפי דברי רבנו הארי בשער הגלגולים, שהדורות הם באים בגלגול, ולכן אומר משה רבנו עליו השלום גילה להם שתדע אלה המשפטים, סופו של האדם בגלגול יקבל את מה שהיה. איפה ראינו? מביא לדוגמה, היה עליו השלום בן עזאי. בן עזאי היה תלמידו של רבי עקיבא, רבי עקיבא לקח אותו לחתן. ואז המעשה הידוע שמובא בירושלמי, שבליל החופה הוא ישב ללמוד תורה, שאל את הקלה, אמרה בסדר תלמד תורה, היא ביתו של רבי עקיבא. והנה אמר לה אחרי שעה, נצמא תביא לי משהו לשתות, הלכה הביאה כוס מים ועמדה לידו, והוא שכח את עצמו, צריך ללמוד, 24 שעות למד רצוף. לא לחינם בגמרא כתוב, מי שמת בן עזאי בת לו השקדנים. אחרי 24 שעות הרים את הראש שלו רגע, מה את עושה פה? אמרה לו, אתה ביקשת ממני מים, אני מחכה. מתי ביקשתי? לא זוכר. אמרה לו, אתמול. חופה, מה אתה שכחת את עצמך? אמר לה, אסור לו לחיות עם אישה, גירש אותה במקום ונשאר רווק. לכן הוא דרש, כל מי שלא נושא אישה ממעט את הדמות. אמרו לו, יש נאה דורש, נאה מקיים. אתה נאה דורש ואין אתה נאה מקיים. אמר להם, ומה אעשה שנפשי חשקה בתורה? אומר רבנו הארי, בן עזאי זה היה גלגול של שמאי. הלל ושמאי היו חולקים ביניהם בהלכה, ובן עזאי הוא אותה נשמה של שמאי. ושמאי היה ידוע, היה מחמיר מאוד, איך הגמרא אומרת? מחד בשבתיך לשבתיך. כבר היה מתחיל ביום ראשון לקנות בהמה, כבש, דרך שבת. יום שני רואה בשוק כבש יותר יפה, לוקח את הכבש ההוא, שוחט אותו, נותן לתלמידים לאכול, והכבש השני לשבת. וכך כל יום ויום, עד שביום שישי היה מוצא את היותר מובחר, אותו היה שוחט לשבת, והשאר נמצא כל ימיו היה אוכל לכבוד שבת. למה? היה מחמיר. אבל הלל לא ככה היה. הלל היה ביום שישי עצמו, היה קונה, שוחט בו ביום, מביא לבני ביתו ולתלמידים כדי שיוכלו. אז זה היה אותו גלגול. או אומר אותו דבר עם נחום איש גמזו. נחום איש גמזו היה אומר גמזו לטובה. והנה פעם אחת הגמרא מספרת שהלכו תלמידי החכמים, הלכו תלמידיו לבקר אותו. ראו אותו שוכב על המיטה ואין כלום בבית, והמיטה שלו, ארבעת נקליטי המיטה, ארבעת הרגליים של המיטה, מונחים בתוך ספנים של מים. למה? כדי שלא יעלו הנמלים עליו ולא יאכלו את גופו. מה היה? והיה סומא בשתי עיניו, קטע בשתי ידיו, כשתי רגליו, גידם בשתי ידיו. אמרו לו, מה זה, נחום, למה קרה לך כך? אמר להם, אתם זוכרים, היה לי חמי, היה איש עשיר, היה לו הרבה זה. יום אחד הלכתי לבקר אותו, היה חג. הלכתי לבקר אותו והבאתי לו קצת מתנות. והוא שלח אותנו, הוא ואשתו, שלח אותם עם שלושה מסע, שלושה חמורים. חמור, חמור. כל חמור זה חמור לובי, לא חמור זה. זה אפילו החמור המרוקאי לא יגיע לאצבע שלו.
קיצור, שלח איתו שלוש מסע שלושה חמורים. חמור אחד היה מלא מיני מאכלים. חמור שני מלא מיני משקאות. חמור שלישי מיני מגדנות וכל מיני בגדים וקרים וקסתות. דברים יפהפיים. ועבר בדרך, והנה פגש אותו עני אחד היה יושב ברצפה ואומר, רבי, תרחם עליו, הוא הולך למות. כבר כמה ימים שלא אכל. אמר לו, חכה רגע, אני אתיר את המסע מעל החמור, יש לי מעדנים להביא לך, תחכה. עד שיתיר ועד שפרק את המטען, מת אני. עמד ואמר, אוי, עיניו שלא חסו עליו, הסתמאו. ידיו שלא מהרו להתיר את ה... היה צריך לקרוע את ה... את הקשרים ולתת לו לאכול מיד, התקטעו. רגליו שלא רצו לטפל בו, כן על זה הדרך. ולא נחה דעתו עד שאמר כל גופו יהיה מלא שחין. קיבל מחלת פזוריאסיס בכל הגוף שלו, ואז היה שוכב במיטה, ובאו חכמי ישראל, ראו אותו שהוא גר בבית רעוע, אמרו, בואו נוציא אותו מהבית. אמר להם, לא, אל תוציאו. תוציאו קודם את כל החפצים, ואחר כך תוציאו אותו. אמרו לו, למה? אבל הבית רעוע, הולך ליפול. אמר להם, כל עוד והוא בבית, הבית לא ייפול. אז תוציאו קודם את החפצים, תצילו אותם, אחר כך תוציאו אותו. כן עשו. כך היה. שואל הרמה מפן, או מה קרה? למה? נכון, יש גם זו היה צריך לסבול. כזה דבר, למה? אז הוא אומר, תדע, הסיבה הייתה, לא סתם, הוא היה גלגולו של לוט, ובא לתקן את לוט. לוט היה תמיד חכם, אבל הלך בדרך לא טובה, והתחבר עם אנשי סדום. כתוב, ולוט יושב בשער סדום. מה זה שער? בית המשפט. בדיוק, הנה, זה הנושא שלנו. היה שופט בסדום. אמר הקדוש ברוך הוא, אוי ואבוי, כל עוד והיה שופט, אני יודע מי, איזה ג'וחה או איזה חושם, אין דבר. אבל כעת לוט בן אחי אברהם ודומה לאברהם אבינו, קלסתר פניו, זה יהיה בשער סדום, הופך את סדום ואת עמורה. ואז קרה מה שקרה, וכל עוד ולוט היה שמה, לא הרסו את העיר, לא. אמר לו המלאך, לבלתי הופקי את העיר כאשר דיברת. אז מלאתה נעה שמה וצוער, הנה צוער היא וכו', וכך היה איתו. אז לכן, כיוון שלוט גר בסדום, בא לו מעשה כזה, וזה בא לו, נשמתו באה בנחום איש גמצו וסבל את כל זה. אומר, זהו, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. לפניהם זה אותו אדם, רואים אדם שהוא סובל ואתה לא יודע מה הוא סובל, מאיפה אתה יודע מה היה איתו בגלגול שעבר, מי הוא היה, מה הוא עשה ולמה קרה לו כל זה. לכן אמר לפניהם, עוד אמר, היה בירושלים, היה רבי אהרון עזריאל, היה בית דין של ירושלים, בעל שוט כפי אהרון, מרן ביבי העומר מביא אותו לאורך ולרוחב. כתב גם ספר אוזן אהרון. אוזן אהרון, כל מיני כללים בעבודת השם וגם בלימוד תורה. הרבה כללים, מערכות, מערכות לפי סדר א' ב'. שם, בהקדמה לספרו, הוא כותב לבן שלו מכתב ומלמד אותו איך ללמוד תורה, שיטת הלימוד. למה? כי הוא, לא עליכם, סבל מחלת לב קשה מאוד. והרופאים פה בירושלים אמרו לו, זה היה לפני 150 שנה, אמרו לו שהאוויר של ירושלים לא מתאים לו, אז מה יעשה? ייסע ליפו. לא הייתה עדיין תל אביב, היה יפו. וביפו היו כולם צדיקים, תלמידי חכמים. עד היום יש שם בית אלמין, כולם חכמים גדולים. מוקף הכל בתים מסביב, אבל במרכז יש שם בית אלמין, הוא קבור שם. הוא נפטר בין 60 שנה, לא עלינו. חיצור הדברים,
אז הוא כותב לבן שלו, איך ללמוד, תלמד גמרא, תפרש אותה, אך תלמד את רש"י, תפרש אותה מחדש, ותחקור ותדרוש, למה לא הסברת מה שרש"י הסביר. אחר כך תלמד תוספות, ואז תבין למה לא הקשית את הקושיה שהתוספות הקשו. איפה החיסרון שלך? וכן אחרי זה תלמד הרשב"א, הרמב"ן ועוד הרתב"א ישר לגמרא. הוא כותב לו כל מיני שיטות ללמוד. בסוף מה הוא כותב לו? ודע, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. הוא אומר, תאר לך שני חברים יש בישיבה. אחד הספיק היום ללמוד 10 דפים של גמרא ויודע אותם בלי, ככה, חלק. למה? הוא מהיר תפיסה, יש לו מוח חריף, יש לו קליטה טובה, קולט הכל וזיכרון מדהים. למד את הכל ויודע את הכל. אז, אבל ולמד, נאמר בשעתיים למד 10 דפים. אבל חברו מסכן, הוא כבד הבנה וקשה הבנה, וכל דבר צריך לחזור ולחזור ולחזור, הספיק בקושי דף אחד. האם אתה חושב שהשכר של זה שלמד 10 דפים הוא כמו זה שלמד דף אחד, או כמו, או פי 10 מזה שלמד דף אחד? לא. אז הוא טבע את את המשפט, הקדוש ברוך הוא סופר שעות ולא סופר דפים. כלומר, אל תגיד, אני למדתי את כל התהילים 3 פעמים היום, אתה יודע מה זה? מלך יפה, כן. והבנת איזה פסוק? לא. הראש שלו נהיה פטטה. הוא למד 10 פעמים את התהילים. זה מה עשה? הרב עליו השלום, בעל רבי אלעזר פאפו כותב, שזה ביטול תורה, הוא יכול ללמוד גמרא והוא לומד בלי הבנה ביטול תורה. אמרו עליו על רבי אברהם עדס, כך סיפר לנו חכם יעקב עדס בנו, שהיה בעל מופת גדול, מסכן, היה עני מרות. אז היו מביאים לו לפעמים איזה סכום מסוים ואומרים לו, בבקשה הרב ילמד לרפואת חולה פלוני אלמוני, יקרא תהילים. אז היה אומר להם, שמעו, אני לומד תהילים, לומד שעה אחת תהילים. אל תגידו לי כמה פרקים ללמוד. אני לא הולך לפי מספר פרקים. אני קורא תהילים עם פירוש. פותח עליו רד"ק, פותח עליו אלשיך, פותח עליו מצודות, רש"י ועוד מפרשים, רלב"ג, אבן עזרא. אם יש איזה פסוק שקשה לי להבין אותו, אני מעיין בו, ולפעמים פותח גם גמרות. אני לא עושה אתכם תנאי, מתנאי שאני אלמד שעה אחת, ולא יהיה גזל. שימו לב. אמרו לו, תעשה עם הרב מה שאתה רוצה, העיקר שהרב ילמד יקרא תהילים. אומר להם, יכול להיות שאני אספיק 3 פסוקים, יכול להיות שאני אספיק 100 פרקים. הכל תלוי לפי הקצב ולפי ההבנה. אז אם כן, מפה למדנו, טוב מעט בכוונה, מהרבות שלא בכוונה, כמו שכתב מרן בסימן א' באור החיים. לכן מכאן אדם ילמד, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כלומר תורה, העיקר שהוא יבין ויהיה לו את התורה ביד, ולא העיקר שהוא יספיק ויבלע עוד ועוד ועוד. הרי בלע, לא היה אומר מרן עליו השלום, גמרא אומרת, בלע מרור יצא, בלע מצא לא יצא. אומר אבל בלע אגדה לא יצא. זאת אומרת הוא קרא את האגדה בלי לחתך את המילים, קרא אותה מהר, איך שלא יהיה, לא יצא ידי חובה. אחרי זה התורה אומרת, כי תקנה עבד עברי. מה העניין עבד לכאן? וכי היום קיים עבדים, יש עבדים, אין עבדות, אלא יש גמרא בהוריות. הגמרא במסכת הוריות דף רב מביאה שפעם אחת רבן גמליאל ורבי יהושע היו נוסעים בספירה. רבן גמליאל היה נשיא של ישראל, הוא היה ממנה את מי שהוא רצה לדיין, ראש ישיבה וכדומה.
רבי יהושע היה יושב בבית המדרש ולומד. והיה מתפרנס מן הפחות. היה מתעסק בפחמים, בנפחות. אז בדרך, כל אחד הביא איתו אוכל מהבית, בספינה הם נוסעים. לא כתוב לאן נסעו, נסעו לאיזו מטרה. וכבר אומרת, בהדר רבי יהושע עבר רפתה, היה לו לחם עדיין. רבן גמליאל נגמר לו הלחם. למה? רבן גמליאל עשה חשבון, הנסיעה לוקחת מהמקום שהוא יצא עד המקום היעד, שבועיים, אז הכין אוכל לשבועיים. והנה הספינה לקח לה יותר משבועיים, שלושה, ארבעה שבועות. ושאל את רבי יהושע, מאיפה יש לך לחם אתה? מה פתאום שמת עוד אוכל? אמר לו, אני ידעתי שיש כוכב אחד בשמיים יוצא פעם ב-70 שנה, והוא יצא השבוע. והוא מטעה את הספנים. הספנים, לפי מה הם נוסעים, רואים את הכוכבים, ולפי הציור של הכוכבים הם יודעים איך לנסוע. עכשיו יש כוכב שיוצא, כוכב, הגיע הכוכב. עכשיו הכוכב יוצא, עד 70 שנה, מטעה אותם, ואז אני לכן מראש התכוננתי. אמר, כזה חוכמה יש לך, ואתה לא עושה כלום, גוזרני עליך, אני עושה אותך דיין, הבדין. אמר לו, עד שאתה מדבר עליי, יש לך שני תלמידי חכמים ביבשה. אחד קוראים לו רבי יוחנן בן גודגודה, והשני רבי נעזר בן חסמה, שאין להם לחם לאכול ומים לשתות, עניים, והם יודעים לשער כמה טיפות מים יש בים, הכל הם יודעים, אז תמנה אותם. אמר לו, בסדר. ירדו לירבשה, הלך קרא להם רבי יוחנן בן גודגודה ורבי נעזר בן חסמה, אמר להם, אני ממנה אתכם דיינים על ישראל. התחילו לבכות, לא רוצים, זה אחריות, זה אם חס ושלום, כי המשפט אלוהים הוא. הנה, אתה רואה בפרשה שלנו מה כתוב על השופט, כמה חמור, כמה זה, והרמב״ם כתב, יראה כאילו גיהנם פתוח בין מתחת רגליו, חס ושלום, אם טעה במשפט, אוי ואבוי. אלוהים ניצב בעדת אל, בקרב אלוהים ישפוט. אז מה ענה להם רבן גמליאל? כסבורים אתם ששררה אני נותן לכם? אתם אומרים לי לא רוצה? עבדות אני נותן לכם. מי שנהיה רב נהיה עבד. הוא צריך להיות עבד, לעבוד, לתת תשובות לאנשים, לענות, ללמד תורה. הוא לא יכול לסרב. אמר, זהו, כי תקנה עבד עברי, זה תמיד חכם, שמינו אותו רב על הקהל, אז הוא צריך להיות כמו עבד, עבד עברי, 6 שנים יעבוד. מה זה 6 שנים? עד גיל 60 הוא עובד. גיל 60, עזוב, יצא לחופשי חינם, מה עושה? אומר אברבנאל, מ-60 עד 70, יושב, לומד, מכין את עצמו לעולם הבא. והמדובר הוא אפילו באדם פשוט, לא רק בחכם. אדם פשוט, נפח, סייד, צבאי, מסגר, אינסטלטור וכו' וכו' וכו'. עובד עירייה, חוץ מראש העיר. הנשיא אין הגבלה, וכן עושה הדרך. עד גיל 60 יעבוד. מגיל 60 עד גיל 70 יכין את עצמו שילמד תורה, כדי לבוא לשם עם תורה בידו. מה, אשרי מי שבא לכאן, איך? ותלמודו בידו. זה צריך שיהיה מוכן. אחר כך אמר, ואם אמור לומר, עבד אהבתי את אשתי, איזה אישה הוא אוהב? מה, לוקח אותה איתו? אוי ואבוי. אלא הכוונה, תורה נקראת אישה. היא האישה הראשונה של האדם. לא יצא חופשי, וגישו אדוניו אל הדלת, וכן עזרי הדרך. היה רבי יוסף ידיד, עליו השלום, הרב של השכונה הזאת, זכותו תגן עלינו, רבי יוסף ידיד הלוי, בוחרים עליהם השלום, שיסדו את השכונה, הם קנו את כל האדמות פה. וכל אחד מהמשפחות הלך הקים חצר על שמו.
אחד רבי שלמה מוסיוף, אחד אברהמוף, זה שם ברחוב יחזקאל, רבי אברהם תלמודי קראו לו, אחד דוד צופיוף, זה פה במימול, מאחורי הבניין, אחד קובאיוף, השני סחרוף, השלישי בבאיוף, הרביעי אני יודע, וכן על זה הדרך. כל אחד בנה לו איזה בית, אחר כך הלכו, בנו גם ארמון למשיח, זה ברחוב עזרא, תראה איזה בניין מפואר, הביאו אדריכל מגרמניה, אמרו אם יבוא משיח, איפה יהיה? ובנו גם חמם, חמם, מקווה מיוחד ברחוב יחזקאל, איפה התחנת אוטובוסים שם, עכשיו הוא שומם, החמם הזה. אחר כך ראו, אין לנו רב, מי יהיה הרב שלנו? בעיר העתיקה אז, זה לפני, אני מספר לך, 131 שנה בדיוק, תרם, שנת דף רשנון, 131 שנים. הלכו לעיר העתיקה, היה שם רבי יום טוב ידיד הלוי, גאון גדול, אבל ראש החכמים של בית אל. הוא כתב את סידור הרש"ס, סידר אותו והדפיס אותו. אמרו לו, בוא תהיה רב עלינו. אמר, אני לא יכול, אני עסוק בישיבת בית אל ביום ובלילה. ויש שם תלמידים, אנחנו יושבים לומדים, ואני לא יכול. אמרו לו, אבל מה נהיה עלינו? תורה מה תהיה עליה? אמר להם, אתם מדברים? יש לי בן דוד, קוראים לו רבי יוסף ידיד הלוי. הוא שמו יום טוב. למה? נולד ביום טוב, קוראים יום טוב. משה נולד בשבת, קוראים לו שבתאי. וכן על זה הדרך. אמר להם, הוא גר בצפת, והוא עני מרוד. אין לו בית, הוא גר במרתף, אין לו חלון. ועם ילדים קטנים. ואמא שלו מפרנסת אותו, מה מפרנסת? הולכת לשאוב מים כל יום, ממאה דליים של מים, מחלקת בבתים בצפת, מקבלת על זה איזה פרוטות, בזה הוא קונה לו מה שיש אוכל. אמרו, כן, אבל הוא לא מכיר אותנו. אמר, אני אכתוב לכם מכתב, תלכו משלחת שני רבנים, שני זקנים, תיסעו לשם, תן להם, לקח להם שלושה ימים להגיע לצפת. הגיעו אליו, אמרו לו, רבנו, אנחנו אין לנו רב, בנינו שכונה שלמה, בניינים מפוארים, בתים, בתי כנסת, אבל חכם שילמד אותנו תורה, אין לנו. מי ילמד את הילדים, תלמוד תורה, אין. מה יהיה? אז הסכים, לקח את אמו ואשתו וילדיו ועלה לירושלים עיר הקודש. וישב פה בתכנסת אברהמוף, והוא ייסד בית דין של הספרדים הראשון מחוץ לעיר העתיקה, חוץ לחומות. בבית דין הזה ישב הוא, ואיתו היה יושב רבי שלמה לניאדו, היה ראש ישיבת פורת יוסף הראשון, והרב רבי עזרא עתיה גם. אחר כך נפטר רבי שלמה לניאדו, הכניסו את מרן חכם עובדיה, היה בגיל 23, והוא סיפר לי פעם שלא היה הרבה דיונים, היו באים, רק בשני וחמישי היה דיונים, אז הוא היה יושב שם וכותב מה יעשה, מה יכתוב, אבל פתאום בא מישהו, יש לו דין תורה. עכשיו זה לא היה כמו היום, שהוא מכין הזמנה חודש מראש, חודשיים מראש, לא, הוא בא עכשיו, עכשיו דנים, לא מחכים למחרת. בקיצור, מה יעשה? אז היה יושב לומד בן איש חי, ככה אמר לי. והיה על כל סעיף כותב חידושים, זה מה שאתם רואים, יצא שמונה כרכים של, איך קוראים לזה? עליו השלום, הליכות עולם. אומר זה סעיף סעיף קצר, אז אפשר להפסיק בין סעיף לסעיף, ואני אחרי זה ממשיך. וכך יצא, זה החומר גלם של הספר, סליחה על הביטוי, חומר גלם, זה היסודות של הספר של הליכות עולם. ואז הוציא שמונה כרכים, עליו השלום. ואז אחרי זה ישבו שם, היו יושבים במשפט. לימים נפטר, הרי נפטר רבי יוסף ידיד. נפטר רבי יוסף ידיד, אחרי חודש רואה אותו בחלום חכם נתן סלם. חכם נתן סלם היה אחד מגדולי הרבנים של ארם צובא, הוא אביו של ייבדל לחיים הרב אברהם סלם,
ראש ישיבת מאור התורה. והנה, רואה חכם נתן סלם בחלום את רבי יוסף ידין. אומר לו, הוא יודע שהוא נפטר. מה אתה עושה פה? מה נעשה בדינך? אומר, אני לא יכול לספר לך כלום, אבל דבר אחד אני אגלה לך. שהוא נפטר, יש דרך למת, לא עליכם, שהוא נפטר, שלושה ימים הולך בחושך, עד שמגיע לבית דין של מעלה. לכן אמרו רבותינו, שלושה ימים לבכי. אמר להם, אבל רבי שמשון מאוסטרופולי כותב, שאם האדם הוא תלמיד חכם, למד תורה, או עסק בתורה, אפילו לא תלמיד חכם, אבל עסק בתורה כפי כוחו, זה שולח לו הקדוש ברוך הוא מלאך ששמו יהושע, והמלאך הזה כותב לו על מצחו, אתה, שם קדוש, א', ת', ה', מא' ועד ת', ה' זה השכינה, כותב עליו נר שעבה בידו, והולך לפניו ומראה לו את הדרך, ויש בדרך תתן חדרים, 850 אולמות, מלאים כלבים, אכזרים, רוצחים, נובחים על המת, מפחידים אותו, אוי ואבוי, ואיזה מצב. בתוכם יש 270 אולמות הכי קשים, ועליהם אמר דוד המלך בתהילים, גם כי אלך בגץ על מוות, גץ על מוות יוצא גמטריה תתן, 850. לא אירע רע, אני לא אפחד מרע חדרים, 270 אולמות של משחיתים ומפחידים. למה? כי אתה עמדי, שם אתה עמדי. ולמה? שבטך ומשענתך, המה ינחמוני, ראשי תיבות יהושע, וגם אם תוציא את היות, יצא לך שעבה. אז זה מלאך שמו יהושע. אז הוא אמר לו, חכם יהושע הבא, הוא לא אמר לו מלאך, אמר לו חכם יהושע הבא, ולקח איתו נר, והוליך אותו עד בדין של מעלה. אז הוא לא הבין, מה חכם יהושע? הוא מכיר חכם יהושע שרבני היה פה בירושלים. אז הלך לשאול את הזקנים, רבי עזרא עתיה, גיסו, ואת רבי יעקב עדס, אמרו לו, לא, זה המלאך יהושע, הוא התכוון. אז הוא אמר לך, חכם יהושע. ואתה הבנת בחלום שזה חכם יהושע. אבל זה יהושע. שאל אותו בחלום, ומה נהיה בדין שלך? אמר, לא יכול לגלות לך כלום. אבל להגיד לך מילה אחת, אמר לו בערבית, אליער התורה בתרע יקטיר, מי שלומד תורה פה מתחשבים איתו שם ויוצא בזול. אז אומר, מכאן ילמד האדם ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי, יהיה האדם פה עבד לתורה, עברי יודע שהחיים עוברים פה. לכן אמר, כי אם קור איש את ביתו לעמה, לא תצא כצאת העבדים. תראו מה אומר המדרש. מי זה איש? מי זה עמה? מי מוכר את הפת שלו לעמה? אלא מי? איש זה הקדוש ברוך הוא. השם איש מלחמה, השם שמו. ביתו זה הנשמה. לנו, כל אחד מאיתנו יש נשמה, היא בת מלך. אלוהי, נשמה שנתת בי טהורה. אז בבקשה, אומר הקדוש ברוך הוא, אל תוציא אותה מהעולם כמו עבד. היא כל היום קוראת עיתונים, קוראת תקשורת ופוליטיקה ועניינים ופטפוטים וקשקושים. לא, אלא תעסוק בתורה. ראה בעיני אדוני אשר לא ידע ויפדע. זאת אומרת, אותו אדם לא השתמש בנשמה לתורה, אלא הלך לעבוד מסכן. היה צריך פרנסה, בבקשה ממך שערה כסותה ועונתה לא יגרע, אומר הזוהר הקדוש, זה פירוש של רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תעמוד לנו ולכם. אומר שערה אינו מזונות, זה לימוד תורה כל יום, קביעות עתים לתורה. כסותה זה להתעטף בתלית
שאדם יהיה עליו תלית תמיד. ועונתה זה קריאת שמה של בוקר, קריאת שמה של לילה. שלא יעבור זמן קריאת שמה בבוקר, אלא ישתדל ויזהר לקרוא קריאת שמה בבוקר בזמן, וכן בלילה. לא יעכב את תפילת ערבית, אלא מיד, איך אמרה המשנה, אם כן למה אמרו חכמים עד חצות, כדי להרחיק את האדם מן העבירה. זה שרק יסותה ועונתה. אמרו עליו על המלבים, עליו השלום. היה רב של בוקרשט. הוא נולד ברוסיה, ואחר כך השאילו אותו, רומניה, לא היה להם רב, הביאו את המלבים. מאיר ליבוש בן משה. מלבים, ראשי תיבות. הוא עליו השלום. היה רב של רומניה. בזמנו היה מלחמת העולם הראשונה. שמעתי לכם, בתרעד. המביט לארץ ותרעד. כל העולם היה מלחמות. עד אותה מלחמה לא גייסו מעולם יהודים. מאותה מלחמה, בכל המדינות, גם באירופה, באסיה, במזרח התיכון, בכל המקומות גייסו יהודים. והיה צריך מלחמות כדי להציל אותם. באו אליו חיילים יהודים ואמרו לו, מה נעשה הרב? מכריחים אותנו, לוקחים אותנו להרים, איפה בסיביר, איפה שיש שם שלג וקרח הנורא, כמו עכשיו, אתה יודע, אירופה מוקד. מי משוגע לנסוע לאירופה, תגיד לי? א', הכל סגור, ב', הכל שם שלג. יורד עליהם שלג, קובר אותם באדמה, מסכנים. לא יכולים לנסוע. אחד שם מכונית ליד הבית, בא בבוקר, אין מכונית. יש שלג. קבר השלג קבר את המכונית. פה נטמן אוטו אופל של סטפן סטובנסקי. וכן, אז זה הדרך. אז אין להם כלום. אז הכל מכוסה, הכל ברבינן. אז אומר, מה יהיה? עכשיו הם לא יודעים מה לעשות, צופת שלגים בכל אירופה. הונגריה, בריטניה, בלגיה, מה שאתה רוצה, ואפילו בצרפת. לא נשאר שם, אפילו כלב ברחוב לא נשאר, כלום. איך ייצור הדברים? אז אמרו לו, מה אנחנו נעשה? הולכים לצבא. תן לנו איזה משהו קל שנשמור. אמר להם, תתנו לי זרוע לחיים וקיבה. זרוע, תניחו תפילין כל יום. לחיים אל תגלחו בתער את הזקן, קיבה אל תאכלו בשר חזיר, תיזהרו תאכלו צמחוני רק. אמר להם אלה שלושה, אומר ואם שלוש אלה לא יעשה לה, ויצא חינם אין כסף השם ישמור. אחר כך אמר, רק שבטו ייתן ורפו ירפא. יקשו המפרשים, התורה אומרת ורפו ירפא, והגמרא אומרת טוב שברופאים לגיהנם. מסכן הרופא הזה, כמה עובד, כמה טורח, תרק הייתם הקורונה, מסכנים, מוסרים נפשם בכפם, הולכים להציל נפשות, עובדים. יש מהם, אמר לי רופא אחד, 48 שעות על הרגליים. הוא אומר, הוא בא לכתוב רצפט או לכתוב זה, הוא נרדם, הוא לא זוכר מה הוא כותב. תאר לך איזה מצב זה. זה אנחנו פה במצב טוב. באירופה אין להם רופאים בכלל. אין כוח אדם שם. נורא והיום מה שהולך שם. באמריקה עוד יותר גרוע. אמר לי יהודי אחד מארצות הברית, שם בשביל לעשות בדיקת קורונה $2,000 הוא משלם. אין שם קופת חולים. $2,000 על בדיקת קורונה. אחרי זה איזה מצבים, אנשים מתים שם כמו זבובים, ואף אחד לא מסתכל, לא מתייחסים עליהם. גויים. אנחנו פה, ברוך השם, ישראל רחמנים. אז עכשיו שאלה, למה טוב שברופאים לגיהנם? יש כמה תירוצים. הרמב"ן, נחמני, הוא עצמו היה רופא. הוא כותב שטוב שברופאים לגיהנם, אז איך הוא נהיה טוב, פרופסור גדול? הוא הרג כמה אנשים לפני כן, בטעויות שהוא טעה, ואז הוא נהיה רופא טוב.
איך הוא למד את הרפואה? ראה את זה על בשרו, ראה את זה בחי, במציאות. יש פרשו טוב, כמה יוצא טוב? 17. התפילה שלנו 18, חוץ מברכת למנים ולמלשינים. אם הוא אומר, לא צריך להתפלל רפאנו, אני הרופא. הטוב שברופאים, טוב, גיינם, זה גיינם. הקדוש ברוך הוא מרפא. כי לפעמים הוא נותן אותה רפואה, והיא רפואה אחרת, מזיק לו. אבל רבי יוסף ידיד, עליו השלום, שסיפרנו עליו, יום אחד הוא חלה מאוד. זה סיפר לנו רבי יעקב עדס, היה קרוב משפחה שלו, ואהובו. אמר, היה חולה מאוד מאוד, כבר היה ממש הגיע לשערי מוות. הלכו הביאו לו איזה רופא אחד גדול, בא, טיפל בו, וראה את העוני שלו. ואז הרופא בעצמו היה מביא רפואות, הכל. אמר לו, תראה, אני לא אקח ממך כסף, אבל תגיד לי רק דבר אחד, למה אתם אומרים טוב שברופאים לגיינם? אז הוא מה יעשה, הוא תפס אותו ככה בפתאום מיעוט. אמר לו, תקשיב, בגיינם מי ימצא שם? אלה בעלי עבירות הכי קשות, פצועים קשה, אלה שאחד נשיקיש אותו נחש, אחד בלע אותו תנין, אחד הוקפא בנהר התמזה, אחד אני יודע מה קרה לו, נפל לתוך האש, פצוע קשה, מי יכול להציל אותו? לוקחים את הרופאים הכי טובים לגיהנם כדי שירפאו אותם. אמר לו, ניחמת אותי, ניחמת אותי, תודה רבה, נשק אותו והלך. אז זה אומר, טוב שברופאים לגיהנם. ההמשך, ורפוא ירפא, יש הרן, בדברי הרן, רבנו ניסים, על מסכת נדרים, זה הרן ידוע, בדף מם, שם הוא כותב, שם יצילנו, לא יבוא ולא יהיה. לפעמים יש חולה שהוא אנוס, אנוש, סופני. והרופאים מתייאשים ממנו, האם מותר לנו להתפלל עליו שימות? הרן סובר שכן, לגאול אותו מהייסורים. אנחנו לא נעשה בידיים. אומנם כתבו הפוסקים, דנו בזה, עקרות משה מביא אותו. עקרות משה היה גאון גדול, רבי משה פיינשטיין. אז הוא כותב, אנחנו לא נתפלל עליו, לא שימות ולא נתפלל עליו שיהיה. נתפלל לקדוש ברוך הוא שיעשה איתו הטוב. היה מעשה פעם מור אבי עליו השלום, באו אליו בבוקר על איזה חכם אחד לא אזכיר שמו, שהוא במצב אנוש. אז אמר בסדר, תפלל עליו. אז תפלל. אחרי התפילה אמר לי בן ציון, אתה יודע, אני מפחד עליו שזה לא יהיה. אומר מפני שבאתי להתפלל, במקום להגיד שלח לו רפואה שלמה, אמרתי שהשם יתברך יקל מעליו את היסורים. למה יצא מהפה שלי מילה כזאת? כנראה שהוא צריך ללכת. וכן היה, לא עברה שעה, באה הידיעה שהוא נפטר. אז זה הרן כך כותב. עכשיו, הרב ציצי לעזר עליו השלום, הוא היה בקי מאוד ברפואה. הוא היה גר ברחוב שערי צדק, ליד בית חולים שערי צדק. הוא היה הרב של הבית חולים. כל השאלות של הבית חולים, אפילו ביום כיפור, היו מגיעים אליו. היה אז עליו השלום המנהל, דוקטור ולך, תמיד חכם עצום, שהוא היה מנהל, והוא רופא. והרופא אחר כך שהיה במקומו, פרופסור זילברמן, אני זוכר, הוא טיפל באמא שלי, עליה השלום. ומזמן, לפני אני מדבר איתכם, לפני 60 שנה. אז אבא הלך לשאול את הרב פרנק, הרב פרנק אמר לו, מה שיגיד פרופסור זילברמן תעשה, אני סומך עליו, כי הוא גם יודע הלכה. אז היה שם זה, כל השאלות היו באים לרב ציצי לעזר. גר בסמוך, והוא היה בבית הכנסת שם מתפלל, בית הכנסת של שערי צדק. אז הוא דן בשאלה הזאת. אז הוא אומר, הוא פסק ככה, אנחנו צריכים להשתדל ברפואה, אבל בתפילה להתפלל לקדוש ברוך הוא שירחם עליו ויציל אותו מהייסורים. זאת אומרת, זה שני דברים. לבצע, לא. גם האיגרות משה כך כתב, האיגרות משה כתב, אנחנו לא ניתן לו עוד מכונות ובצורה מלאכותית לחיות ולסבול, מצד שני, לא נעשה משהו בידיים לגרום לו למות, חס ושלום. השם יצילנו שלא יבואו עם ישראל לידי זה.
סיום הפרשה, כי תצא אש ומצאה קוצים ונאכל גדיש או הקמה. הגמרא אומרת, תצא אש, בר מינן, יש מגפה. למה? בגלל שיש רשעים בעולם, מצאה קוצים. אז מי הולך בר מינן? גדיש או הקמה? גדיש זה תינוקות של בית רבן, שאתה רואה לפעמים לא יבוא ולא יהיה. הולכים לעולמם, מחפרים עליהם. כך כתוב מסכת קלה. מסכת קלה כתוב שאם יש עוונות בדור, הקדוש ברוך הוא לוקח צדיקים. אין צדיקים בדור, לוקח תינוקות של בית רבן. לא יבוא ולא יהיה. אז זה גדיש. או הקמה, זה תלמידי חכמים, בעלי שיעור קומה. שלם ישלם המבעיר את הבערה. מי גרם את המוות של הצדיקים? הוא ישלם פה וישלם שם. יש גמרא מסכת בבא קמא, בדף סמך, הגמרא מספרת שפעם אחת היה רבי יצחק נפחה יושב בבית המדרש, ראש ישיבה. ויושבים לפניו רבי עמה ורבי עשה. הם היו כהנים, שני אחים כהנים, חשיבי דרה דישראל. נשאר כמה רגעים לסיים את הלימוד. והתרקחו, אמר להם, מה אתם רוצים שאני אגיד לכם? הם סיימו את הסוגיה, אבל נשאר עוד כמה דקות. אחד אמר, כבר לא אומרת מי, אחד אמר, תגיד לנו דברי ההלכה. שני אמר, לא, אין לי כוח כבר, אני לא יכול לסבול, אני לא אזכור את הכל, תגיד לנו אגדה. אמר להם, אתם יודעים למה אתם לומדים, דומים? לאחד מסכן שהתחתן, לא מספיק שהתחתן, התחתן עם שתי נשים. האחת ילדה והאחת זקנה. היה קם בבוקר, יש לו חלק מהשערות לבנות, חלק שחורות. הזקנה תולשת את כל השחורות. רוצה שיהיה לו שערות לבנות כמוה. והילדה הופך מהצד השני, תולשת לו את הלבנות, רוצה שיהיה לו שחורות כמוה. נמצא קרח מכאן ומכאן. עכשיו אני לא יודע מה לעשות. אתם יודעים מה? בא לי רעיון. אומר להם רבי יצחק נפחה, אני אגיד לכם דבר שמתאים לשניכם. כי תצא אש ומצאה קוצים ונאכל גדיש או הקמה, שלם משלם. אז צריך להגיד להם את ההלכה. שיש חיצב משום אשו. זה בגמרא בבא קמא, שם כל הסוגיה באורך, מה זה אש? בקיצור, אם הבעיר בשדה שלו והלך האש ברוח, נשאה אותו לשדה אחר, אז צריך לשלם. אמר להם, אמר הקדוש ברוך הוא, אני הצעתי אש בציון, שנאמר, ויצאת אש בציון, אכלו ארמנותיה. מי החריב את המקדש ואת ירושלים? הגויים יכולים לגוע בירושלים, חס ושלום. הקדוש ברוך הוא. הוא רצה שבית המקדש יכפר עלינו, שאנחנו נשאר בחיים. אם לא, חס ושלום לא היה נשאר אף אחד. לא אמר, ונושנתם בארץ, העדותי וכולי, השם ישמור, כי יעבוד יובדון מהר, שיעבדו הגויים במקומנו. קיצור, אמר הקדוש ברוך, אני הצעתי אש בציון, אני ירושלים, זה לא כמו היום, שכל מי שרוצה להיכנס אליה נכנס, לא, ירושלים לא נכנסים אלא ראויים אליה, למה? הקדוש ברוך הוא בעצמו יבנה אותה באש, והוא לא רק יבנה אותה באש, הוא יקיף אותה בעצמו, שנאמר, ואני אהיה לה חומת אש סביב, ולכבוד אהיה בתוכה. יראו עינינו וישמח ליבנו. רבותיי היום, רבותיי הלילה, תיזהרו לא לאבד את הזמן. הלילה כל רגע קדוש מיוחד. גם א' זה ראש חודש, חודש טוב ומבורך, והעיקר העיקרים שישי שבשישי, זה שבוע שישי של השובבים האחרון, והיום יום שישי כבר, הלילה עולה, היום הולך אחר הלילה, ולכן הלילה נוהגים לעסוק בתורה, ללמוד תורה כמה שאפשר, איזה תורה שלא יהיה,
העיקר תורה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, ללמוד תורה, ומחפרים בזה מאוד מאוד מאוד. נגיד, לשועתך קיוויתי אדוני 30 פעם, כדי שהחודש יהיה מוצלח ומבורך, כמו שכתב רבנו חיים פלאצ'י, אומר, אני אומר, חודש אדר הנהדר, אז יהיה לנו חודש נהדר. לישועתך קיוויתי אדוני, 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 יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתעשה למען חמך וחסדך, אמן פסוק זה שקראנו לפניך, בזכות פסוק, בזכות אותיותיו, בזכות טעמיו, בזכות תיבותיו, בזכות שמותיך הקדושים, בזכות נקודותיו, שמותיך הקדושים היוצאים ממנו מראשי תיבות, מסופי תיבות, חילופי תיבות, מחילופי אותיות, מחילופי שמות, שתבטל מעלינו, מעל כל עמך ואת ישראל, כל גזרות קשות ורעות. ותעצור המגפה והמשחית והחרב והשבי והביזה מעלינו ועל כל עמו ישראל הנמצאים בכל מקום שהם. ותחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה. ויהיו כל ימי החודש הזה חודש אדר הנהדר. טובים, מתוקנים ומבורכים עלינו ועל כל ישראל אחינו לחיים טובים ושלום. תשמענו בהם ששון ושמחה, בשרנו בהם בשורות טובות, תגאלנו גאולה שלמה מכל צרותינו, תשלח ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשי ידינו, תפתח ליבנו בתורתך הקדושה, ותטע בליבנו אהבתך ויראתך כל הימים, ונזכה לקבל פני הגאולה במהרה בימינו פני משיח צדקנו, בעגלה ובזמן קרים בירושלים עיר הקודש, כולנו חיים, כשנאמר ואתם הדבקים באדוני אלוהינו. רבן אמר תלמידון מלכו, תלמידי תלמידון עסקין באורתיו קדיש דעתי באתר החדן לדי בכל אתר ואתר יהלן אולהון חון חינה וחזה ורחמי מן קודם הרשם היה והרעבים רואו אמן יהיה שלם היה חיים וסבא ושועה ונחמה ושזבה ורפואה וגולה וסלחה וכפרה ורווח והצלה לן לכל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. רבותיי, יש מצווה